אנשים שמתייחסים לרוח בקור, ויש שחושבים שהיא דווקא מחממת את הלב. יש אנשים שהחורף גורם להם להתחפר עמוק עמוק בפנים, ויש המחכים רק לצאת לקבל אותו. יש אנשים ששואבים את האור פנימה, ויש שמעדיפים דווקא להוציא אותו החוצה. החיים הם עניין של השקפת עולם, גם חלונות. אקסטל, חלון להשקפת העולם שלך.